שלום לכם, אני אסתי צדוק, שמחה להיות איתכם שוב במגזין חלון לירושלים. בתוכנית שלנו הפעם נדבר על צילום. לשם כך הזמנו לאולפן שלנו שני צלמים, את דוד רוני ולאוניד חומצ'נקו. שלום לשניכם. שלום. מה שלומכם? מצוין. אני מבקשת שכל אחד מכם יציג את עצמו בשני משפטים. נתחיל איתך. אני צלם בעיקר, אני עושה הרבה דברים אחרים, אבל בעיקר צלם. ואני מצלם הרבה מאוד מדבר, כי זה מקום שמתאים לצרכים שלי. אני משתמש במדבר כמו חומר גלם, באמת. ואני עושה את הדברים כמו שאני רוצה שיהיו. אוקיי. נעבור מדוד ללאוניד. ספר לנו. אני מצלם בערך מ-1956. אני צלם פוטוס גרפוס, ציור אור. ואני אוהב מאוד אור טבעי. אני מצלם באור טבעי מאחרייך אחת מהתמונות כאלו ששימוש אור טבעי. אתה מתמחה בצילום של... אני... צילומי? בשנים האחרונות, 10 שנים האחרונות, אני מצלם יותר בלט. בית ספר לבלט של נדיה תימפייבה. זה בית ספר הכי טוב בארץ לבלט קלאסית. אוקיי, יופי. אז לפני שנתחיל בריאיון שלנו, בואו נצפה בכתבתו של יבגני גוטמן. הנה. במסגרת שלי, אני הצטרפתי למועדון שהיה קבוצה של חבר רוסים שפגשתי אותם בספרייה הרוסית ברוממה או משהו, והבאתי אותם ברשות להשתמש במחסן של בית ליטווינובסקי. מאז קראנו לקבוצה שלנו קבוצת ליטווי, כי ליטווינובסקי היה חותם ליטווי. לא, קבוצת ליטווי, ניתן להם כבוד. אנחנו נפגשים פעם בשבועיים. אנשים מביאים דיסק און קי עם העבודות האחרונות, אנחנו משתדלים מאוד להביא רק עבודות עדכניות, אפילו שמדי פעם מביאים משהו ישן. אבל ההיגיון הוא להמשיך לעבוד ולא להחזיק תמונות ישנות, ובעצם כשאתה מחזיק אותן, הידיים שלך תפוסות. אתה צריך לדעת לזרוק ולקחת דברים חדשים ולהתפתח הלאה, ולא להישאר על אותם דברים. ומה שאנחנו עושים, זה אנחנו מתפעלים ממה שהאלוהים עשה. זה אולי הדבר הכי גדול שבני אדם יכולים לעשות, זה להתפעל. הרבה פעמים בשביל להתפעל נכון, צריך לדעת וללמוד. כי אתה לפעמים רואה איזה גלקסיה רחוקה, כמו איזה כתם קטן של אור, והפנס רחוב ברחוב שלך הוא פי 100 יותר גדול ויותר בוהק. אבל כשאתה מבין שהכתם הקטן ההוא זה גלקסיה שהיא יותר גדולה מהגלקסיה שלנו, יש לך הבנה אחרת של הדברים. זה דומה בצילום. אנחנו מסתכלים על דברים, דברים שתמיד נמצאים שם, ואנחנו מנסים להיפגש עם המצלמה כמה שיותר קרוב לצלם עצמו. כמה שהמפגש יותר קרוב לצלם, הוא יותר נקי מרעשים כל מיני, יש לך תמונה יותר טובה. אתה נמצא באותו עולם שכולם נמצאים. וכשאתה מסוגל להסתכל על משהו ולתת לו ערך, הוא הופך להיות למשהו משמעותי. בעצם לדברים אין ערך. את הערך בני אדם נותנים לדברים. הערך של דברים יכול להשתנות מקצה לקצה, רק בגלל צורת התייחסות שונה. אני אתן לך דוגמה פשוטה. תאר לעצמך שאתה מסתובב במדבר עם 10 קילו זהב. יש אנשים שיגידו, יופי של דבר. אחרי שאתה מסתובב עם זה יומיים על הגב, וחם לך, ואין לך אוכל, ואין לך זה, אתה תזרוק את הזהב הזה כאילו זה מטרד נוראי. מבחינת הזהב לא השתנה כלום. היחס שלך לדבר השתנה לגמרי. שינה את המשמעות של הדבר הזה. ואני חושב זה שם המשחק באומנות. לתת ערך לדברים באופן ההתייחסות שלך. ברגע שאתה מתייחס אחרת,
הדבר מקבל ערך אחר. אין יעד. היעד הוא ליצור כל הזמן ולהתחדש כל הזמן, ולהמציא כל הזמן, ולהמציא את עצמך כל הזמן. כמה שאני מכיר אותך, הנושא שלך העיקרי בכל זאת זה המדבר. למה מדבר? אתה מתבונן במדבר מלא סוף. אני הולך לאותם מקומות, והם תמיד נראים לי שונה. אני מכיר אותם, אני מכיר אותם טוב, אבל זה תמיד נראה שונה, כי הכל משתנה, אני משתנה. הנוף משתנה, האור משתנה, הזמן משתנה, המצב רוח שלי משתנה, הכל משתנה כל הזמן. ולכן, זה לא משנה שהגעתי לאותו מקום. כל המרכיבים השתנו. אני גם לפעמים, דווקא בגלל זה שאני מכיר וכבר בא לי להקים מסוג מסוים של דבר, פתאום שם אני רואה דברים שאף פעם לא ראיתי קודם. יש משהו בהסתכלות החוזרת שהופך את העין להיות יותר חכמה, הרבה יותר חכמה בעניין של מה שאתה רואה. סוג של בגרות, בגרות ויזואלית, בגרות ויזואלית. אבל אתה נשאר באותו נושא? הנושא הוא בכלל לא המדבר, הנושא הוא הראש שלי, הצורת חשיבה שלי, האני. אני אף פעם לא מתכנן לאיפה אני הולך. כי כשאתה מתכנן להגיע לעמודי שלמה, אתה תגיע לעמודי שלמה. כשאתה מתכנן להגיע לעמודי שלמה והולך לאיזה שום מקום, אז אתה מגיע לשום מקום שהוא לא פחות יפה, הוא רק אחר. אבל לא יודעים עליו, לא מכירים אותו. יש פה את היופי שלו. זה מין לזרום בשטח, ויש בזה איזשהו יופי לא רגיל. כי אתה זורם, והשטח, אני סוג של מלקט. אוקיי? אני הולך ומדברים שאף פעם לא הייתי חושב שאני אצלם, פתאום יוצאות תמונות מעניינות. מה לפי דעתכם הופך את הצילום לאומנות? דוד. קודם כל, כמעט כל דבר שאנשים עושים הוא אומנות. הוא מתחיל בצורה מאוד פשוטה ונמוכה. וככל שהאדם מצליח להטביע את עצמו בתמונה, התמונה נעשית יותר אומנותית. אני חושב ששם המשחק הוא לצלם שם דרך פה. סוג של לקחת אינפורמציה, לאבד אותה בפנים, ולהצליח להביא ולרשום אותה. לרשום אותה ככה שזה יהיה מעניין לאדם אחר שיסתכל על הדבר הזה. אני חושב באמת ששם המשחק הוא להכניס את עצמך ולתת ערכים לדברים שאתה מצלם. כי ברגע שאתה מצלם בצורה מסוימת, אתה בעצם קובע לערך מסוים. אתה בסרטון אומר לתת משמעות לדברים. נכון. משמעות זה בעצם לתת סוג של ערך. כן, כן. כי הדברים לפני, כמו שהם בחיים, כמו שהם נמצאים בעולם, אין להם משמעות. המשמעות ניתנת על ידי צורת התייחסות, שהיא בעצם נותנת משמעות. ושם המשחק זה בדיוק לדעת להכניס את הערך הזה. כי כל מצלמה אוטומטית שתשימי על חצובה, היא תצלם. מתי זה יהפוך להיות אומנות? כשאתה מצליח באיזשהו אופן לגרום לה לצלם משהו שעובר דרך המנגנונים שלך. מעניין, מעניין מאוד. רוני נתן תשובה נהדרת, אני מסכים איתו ב-100%. מסכים איתו. רק שני דברים אני אוסיף. באמת מה שחשוב לי, פוטוס גרפוס. לרשום באור. כן, רשום באור, ובארץ, צילום זה משורש צלם, צלם אנושי. מעניין. אבל צלם אנושי בלי ציור באור לא שווה כלום. אז שילוב את זה, לצערי לא תמיד מלמדים את זה. למשל במכללת הדסה פעם, זה היה בית ספר הכי טוב לצילום בארץ.
כי שם לימדו מקצוע צילום. כמו שבבית ספר בצלאל לא לימדו מקצוע צלם. העולים חדשים, אמנים, משנות 90, במה הם היו מתפרנסים, הם לימדו יוצאי בצלאל, לימדו אותם לצייר. כלומר, זה נורא חשוב, הצילום והציור. טוב, בואו נעבור עכשיו לשאלה הבאה. באיזה אופן מביא האומן את חתימת ידו בצילום? בציור הוא פשוט חותם ואנחנו מזהים מיד. כאן יש, למעשה, הדברים שמשחקים בעצם בכל צילום, כמו אור, זוויות ראייה, פרופורציות, כל הדברים האלה תמיד קיימות, גם בצילום גרוע וגם בצילום טוב. צלם טוב יודע לשחק עם העדינויות של הדברים האלה ועם הפרופורציות של הדברים האלה, ואז התמונה מקבלת איזושהי משמעות בצורה הזאת. אני חושב שיש לי איזושהי דרך אחרת להסתכל על זה. כשהצלם מצלם משהו, הוא בעצם הרבה פעמים משרת אותו. כשהוא מצלם משהו שהמשהו הזה משרת את הצלם, זה נהיה אומנות. מעניין. יש לך מה פיקאסו לא היה צריך לכתוב למטה שצייר פיקאסו. לפי הרישום שלו, צורת רישום, ראיתי שזה פיקאסו. כבר מזהים, זה פיקאסו. אחד מהפרויקטים הראשונים שלי בצילום חזרות של הבלט, אחר כך עשיתי תערוכה גדולה. התגובה הכי טובה בשבילי הייתה מאיזושהי ידידה שלי, פרופסור באוניברסיטה במוסקבה, כשהייתה בארץ, הראיתי לה תמונות האלו על מסך, תמונות. היא הסתכלה מאוד אהבה ואמרה, אתה יודע מה? הרבה פעמים מראים לנו בלט עם תלבושות יפות, בנות יפות, או סוסים יפים. אצלך בני אדם. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר. וזאת המשמעות. נכון. זה מעניין מאוד. כמו שאמרנו, צילום טוב הוא בעצם בא לספר סיפור. מה מספרים הצילומים שלכם? דוד. תראי, קודם כל, הצילומים שלי משרתים אותי קודם כל. אני לא מצלם בשביל אנשים. מי שהיה לי מורה שאמר, סיפר את זה בצורה כזאת, הוא אמר, אתה נהג אוטובוס. אתה הולך לאיפה שאתה צריך ללכת. צופים יכולים להצטרף אליך לאוטובוס הזה ולנסוע. אתה לא משנה את המסלול. הם מצטרפים, הם רוצים, זה טוב להם, יופי. לא טוב להם, גם יופי, ירדו מהאוטו. אתה עושה את העניין שלך. וככה אני רואה את זה. אני מצלם מדבר, קודם כל, בשביל עצמי. אין לי באמת כל כך עניין במדבר כמדבר. אני אוהב את זה, אבל לא באמת מעניין אותי. מעניין אותי מה אני מוציא מזה. מעניין אותי את המדבר כסוג של חומר גלם. ואגב, אני מצלם המון דברים, כל דבר. היום בבוקר צילמתי את הפח של הדלי של הספונג'ה, שהסמרטוט היה עליו יפה. אז נכנסתי לשירותים, ראיתי את זה, הלכתי, לקחתי מצלמה וצילמתי. כלומר, אני מצלם כל הזמן דברים שנראים לי. זה עכשיו, לא מה, אלא האיך אתה מדבר בדיוק. בצילום. אין לי עניין עם הפח זה, הפח הזה של הספונג'ה, אין לי עניין עם הסמרטוט. יש לי עניין עם משהו שיצר אצלי עניין, ואת זה אני רוצה להביא לתמונה. כלומר, משהו שקורה בפנים. כן. ליאוניד, מה מספרים סיפורי הבלט שלך? איזה סיפורים? הבלט הוא, ואנשי בלט, זה אנשים יוצאים מן הכלל. זה מקצוע שדורש מעובד בזה 200%. 100% פיזי ו-100% רוחני.
וזה מאוד מאוד קשה ומאוד מעניין. ממפגש ראשון והבלט חדש, ממפגש עיניים, מפגש ידיים, גוף, שפת הגוף, זה מאוד מעניין. לכן בבלט הכי מעניין אותי לצלם עבודה, פחות מעניין אותי לצלם הצגה, זה אני פחות. הבנתי. אבל סם נפתח לפני בן אדם, וזה נפלא. תראו חברים, הטכנולוגיה הביאה אותנו למצב שאפשר להשיג צילום ברמה גבוהה באמצעות הפלאפון שלנו. בשביל מה צריך את כל הציוד הכבד, את כל המצלמות הכבדות עליכם? מה זה, זה רושם אולי? לא, לא. קודם כל, מצלמות רגילות, טובות, עושות מה שהטלפון בחיים לא יעשה. אני לא אומר שאי אפשר לעשות תמונות נפלאות בטלפון. המכשיר לא חשוב באמת. סטייכן בתחילת המאה הקודמת עשה יופי של תמונות עם עדשות רכות, עם מצלמות מסורבלות, והוא עשה יופי של דברים. כלומר, המצלמה עצמה היא לא עושה את התמונה. אז מה באמת בא לעשות כל המסה הזאת, כל הציוד הזה? הציוד הזה, קודם כל, הוא בא לשרת? הוא עוזר, הוא עוזר. החדות היא יותר חדות, אם אתה רוצה חדות. היא עושה את האפשרות לדייק יותר את מה שאתה רוצה. אבל היא לא עושה את התמונה. את התמונה עושה הצלם. לאוניד. אין לי מה להוסיף. ממש אין לי מה להוסיף. יפה, שניכם מסכימים. כן. בשנים האחרונות חזרו לחיינו הצילומים בשחור ולבן. מה ההבדל בין צילום בצבע לבין צילום בשחור לבן? מתי משתמשים במה? אתה רוצה להתחיל? אני אתחיל. אני בפירוש צלם שחור לבן. גם אני אגב. אבל לכל סוג של צילום יש לפעמים יתרונות. כלומר, אם אתה באמת רוצה לעבוד על דקויות של צבע, עם כל הכבוד לשחור לבן, זה לא יעשה את זה. אבל אני תמיד אומר שהתמונות השחור לבן הן יותר צבעוניות מהצבעוניות שלי. הן יותר צבעוניות. הן יותר איכותיות כאילו היום. זה משהו נחשב יותר, זה עושה רושם יותר כאילו לחזור לצילומים של פעם, לשחור לבן. אני לא יודע, אני לא משווה את זה לפעם. אני תמיד צילמתי בשחור לבן. גם היום אני מצלם בעצם בצבע והופך את התמונה לשחור לבן במחשב. יש צילומים מסוימים ש... עדיף בשחור לבן, למשל צילומי פורטרט? זה לא קשור באובייקט. כלומר, מתי צבע, מתי זה, זה לא קשור במה אתה מצלם. יש תמונות שיעבדו יותר טוב בצבע, ויש תמונות שיעבדו יותר טוב בשחור לבן. הרבה פעמים אנשים במועדון מגישים תמונה, והיא צבעונית בהרבה מהמקרים, ואני אומר, תבדוק את זה בשחור לבן, זה נראה אחרת, זה ייראה יותר טוב. דווקא התמונה הזאת שהוא מראה לך. כן, כי לפעמים צבע מסוים מפריע. צבע לפעמים מפריע. מה אתה אומר? צבע בהרבה מקרים מפריע. מפזר אותך. הוא לוקח תשומת לב. כן. והצבע מקרב הכל יחד, ואז... השחור לבן התכוון. שחור לבן, כן. זהו, מצמצם צומת זמן, צומת לב שלך למקום מדויק יותר. כן, גם באירועים היום, צלמים, חלק מצלמים בצבע וחלק בשחור לבן. כן, הרוצים שיהיה... באירוע מסוים, אז חתונה, בר מצווה וכאלה, כבר הייתי גם וגם. בחתונות, החברים מזמינים אותי, אז אני אומר, יש לכם צלמים. אני אבוא, אעשה לכם תמונות בשחור לבן. ואחר כך אני מקבל תגובות. אוי, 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 תודה. כן. מה הופך צלם לצלם גאון? האם יש קריטריונים לצילום טוב? ואני רוצה גם שתיתנו לי דוגמאות לתמונות בלתי נשכחות שלכם, ומה עושה אותם לכאלה?
קודם כל, זה צריך להיות תמיד, זה גאון, אנחנו אולי צריכים להיות גאונים בשביל להבחן גאונים, אבל בדרך כלל צלמים נבחנים על גוף של עבודה. מה זה גוף של עבודה? זה לא תמונה אחת, זה איזשהו קובץ די גדול, מסה של עבודה שמישהו מצלם דברים, וכשהוא מצלם אותם, את רואה אותו דרך כל הגוף עבודה הזה. מה זה לראות אותו? זה קשה להסביר. זה קשה להסביר. זה משהו שמאפיין אותו מכל האחרים. אבל איך אפשר לזהות? יש לך תמונות כאלה שאתה אומר, מבחינתי זו תמונה בלתי נשכחת שלי, ברמה שלי, כן, מבחינתי. מעט, לא הרבה. כן, יש... למה? מה גרם לך... תסביר לי למה מבחינתך היא בלתי נשכחת. קודם כל, קשה מאוד להסביר, אוקיי? זה מין משהו ש... אתה מרגיש שזה... שהדברים... זה עניין של קוהרנטיות, שהטונים עם האובייקט, עם האור, עם כל הדברים האלה, הכל מתחבר טוב ביחד. יש לי עשרות אלפי צילומים, ואם הייתי צריך להפריד טובים, הייתי מגיע אולי לעשרות או מאות במקרה טוב. כלומר, זה מעט. ממש מעט, כן. יש הרבה תמונות שפעם אהבתי והיום אני לא אוהב, ויש הרבה תמונות שלא אהבתי ופתאום חשבתי, רגע, הן לא רואות בכלל. כלומר, זה איזשהו תהליך, כי גם אני משתנה. זה לא, הן נשארות פחות או יותר אותו דבר, ופעם אהבתי אותם, ופתאום אני השתניתי וחשבתי מה. הטעם שלך משתנה, כמו בהרבה דברים אחרים. אתה מתבגר. מתבגרים. עיניים בוגרות יותר, חכמות יותר להסתכל על הדבר. אתה דיברת בסרטון שלך, נדמה לי, על בגרות ויזואלית. נכון. אז זה... אני אסביר לך למה זה דומה. תחשבי, כשאת מדברת על מישהו ואת אומרת עליו שהוא בוגר, איך את מסבירה את זה? קשה להסביר את זה. בגרות ויזואלית זה שכשאתה רואה תמונה שהיא נראית רגילה, ובכל זאת יש לה משהו... אני אתן לך דוגמה. לפני כמה שנים הייתי בבית האומנים, והפקידה ישבה עם מחשב, היא תמונה באמת מאוד רגילה. וחשבתי שהתמונה הזאת נהדרת, ושאלתי אותה, את צילמת את זה? אז היא חיכה, היא אמרה, לא, זה סטפן מוזס, הוא למעלה מציג. התמונה לא היה בה כלום, זה היה מין שולחן עם כוס קפה ואיזה ציפור, לא אבל משהו. אבל המינימליזם הזה משהו, היה... אבל היה משהו שמישהו שהעין שלו בוגרת יותר, רואה, ואחר לא יראה בזה כלום. זה דוגמה כן. לבגרות, וקשה להסביר מה זה הבגרות הזאת. לאוניד, יש לך כאלה תמונות. לי אין, אבל יש צלם שאני כל החיים שלי מאוד אוהב, יוזף סודק. חשבתי שתעשה עליו, כן. אה? חשבתי שתגיד אותו, כן. כן, זה מאז שהתחלתי לצלם, ואחד מהחברים נתן לי מתנה, אלבום שלו. מאז אני מאוהב בו. בארץ או שהוא דיית בחו"ל? לא, הוא צ'כי. אחרי מלחמת העולם השנייה נשאר עם יד אחד, היה מצלם עם מצלמה גדולה מעץ, והיה מצלם דברים פשוטים, אבל עם לב ענק. כאלה עדים על החלונות, ואיך הנוף נראה דרך חלון. זה מדהים, זה באמת מדהים. זהו, זה בן אדם שלימד אותי לאהוב חיים. אז התמונות שלו, אתה אומר, הם בלתי... ולך יש כזאת תמונה בבלט שצילמת? אני צילמתי כל מיני טבע דומה, מין אחריך אחת מהתמונות. אבל תמיד אני... אתה מרוצה מהתמונה הזו? כן, מאוד. אני חושב שיש לו תמונות יותר טובות, אני זוכר את הכוסות שלך עם האור וכאלה. בסדר, בסדר, פשוט לא היה פה. לא חשוב, לא חשוב. ותמיד אומרים לי, אתה כמו צודק. לא, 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 לא. הוא נותן לו עדיין הרבה כבוד, כן.
אל תשבו אותי לסודק. אבל הוא נמצא בתוכך, וזה יושב לך, אתה קשה לך להתנתק. גם כשאני מצלם בני אדם, אני בתוכי מדבר יוזף סודק. טוב, אי אפשר שלא לחזור לפלאפון שנמצא ביד של כולנו. היום בעזרת תוכנת עריכה, כמו פוטושופ למשל, אפשר לשנות מציאות. כן. אז כל אחד מצלם, עושה את העריכה שלו, ובסוף יוצאת תמונה שהופכת את הצלם, או כל צלם, לצלם בעל שם, לצלם מעולה, וואו, איזה תמונה הוא צילם. יכול להיות שזה באיזשהו אופן, כל הדבר הזה עם הפלאפון והתוכנות האלה, זה מייתר את עבודת הצלם? לא, זה פשוט... איך אתם רואים את הצילום בעתיד? זה פשוט מעלה את הרף. אני אסביר לך. תסביר לי, כי זה קצת... פעם, כשעבדתי בשחור לבן, אני תמיד הייתי אומר, זה כמו לרוץ 200 מטר בשדה מוקשים, ורק אחרי שעברת אותו, שם מתחיל הצילום. כי תמיד היו בעיות של אור ובעיות של לכלוך על הפילים וכל מיני כאלה צרות. והיום כל לחיצה פשוטה במצלמה פשוטה מוציאה תמונה בסדר. אז מה שקורה, מתחילים מכאן, לא מתחילים מכאן. ויש העיניים של האנשים הרבה יותר מתוחכמות, הם רואים הרבה יותר, והדרישות עולות. כבר תמונה חדה, נחמדה, זה לא מספיק. זה לא מספיק תמונה אחת. מה אתה אומר, ליאוניד? לפעמים יש אנשים שאומרים, רק נעשה את זה בקצרה, כי אנחנו כבר דקות לסיום. מה אתה משמיש שאתה מצלם? היום כל ילד עם הטלפון מצלם. נכון, זה המשפט שאנחנו שומעים. בסדר. כמו בכל עבודה, אני מניחה שגם לכם יש... אתם נתקלים גם בקשיים. איך אתם מתגברים על זה, ואם בכלל? אבל ממש בקצרה. תראי, כשלים טכניים יש תמיד, וזה לא, זה לא חלק מהמשחק. המשחק האמיתי הוא כמה אתה מצליח להוציא דבר נקי מבפנים. שם המשחק הוא בכלל לא המצלמה, הוא הצלם. כאן עושים את העבודה. מי שלא מבין שבעצם אם יש אובייקט ויש הצלם, והמפגש בין האובייקט והצלם צריך להיות פה כמה שיותר קרוב, אז הוא לא מבין את המשחק הזה. צלמים שמצלמים והתמונות יוצאות בסדר, הם צלמים שמצלמים את זה. שם המשחק הוא לעשות את זה כאן. לא מכניסים את הפנים לתמונה. זה מין... הייתי מספר לך סיפור קטן שמורה אחד שלי אמר... ממש בקצרה, בקצרה. אוקיי, תסביר. זה חשוב לך שתספר, אבל לא, ממש זה בקצרה. לא חשוב לי, זה פשוט מסביר טוב את העניין. הוא שלח כן. אותי פעם, אמר, תשמע, תקליט אצלך בבית, אחר כך לך למדיסון אבניו, מקום מסוים, תעלה לקומה שנייה, תגיד שהרווי שלח אותך, תשים את התקליט ותשמע. ועליתי למקום שהרמקולים והכל היה נפלא, והתקליט שלי לא נשמע בכלל אותו דבר כמו שהוא נשמע אצלי. הוא אמר, ככה אתה צריך לעבוד. שהדברים יהיו כמה שיותר מדויקים ויפים ונקיים, ולא עם כל הרעשים של של המערכת הפשוטה שלך. טוב, זהו, התוכנית שלנו כבר הגיעה לסיומה, מסמנים לי לסיים, אז עד כאן תוכניתנו להפעם. אני רוצה להודות לאורחים שלנו באולפן, לדוד רוני, ללאוניד חומצ'נקה. ולכם צופים יקרים שהייתם איתנו, מקווים שנהנתם. אני בטוחה שמהיום הצילומים שלכם יצאו הרבה יותר טובים. להתראות במגזין הבא.